בית"ר ירושלים תתקוף את השער שמימין במחצית הראשונה. בית"ר רוצה את המקום החמישי, רוצה 13 נקודות. בני יהודה יכולה גם עם תוצאת תיקו לשפר עמדות, אבל רק ניצחון באמת יביא לה קפיצה בטבלה, ויביא לה קפיצה בטבלה. כן. כדור של אייבינדר, רלי ינסה להקפיץ את זה, ורלי עובר טוב, רלי בתוך הרחבה, רלי מעביר את הכדור, ומי ממשיך? פנימה, שער! שכטר! סוף סוף שכטר. סוף סוף איתי שכטר! 1-0 בית"ר, 4 דקות 30 שניות על השעון, ושכטר מבקיע את שער הבכורה שלו העונה. בואו נראה האם השני בדרך. שכטר ממתין, הכדור של אבוחצירא, וזה כמעט נכנס. משקוף, חיבור. קלטינס, הכדור של סאבו, סאבו לבד, סאבו כל כך לבד, אז הוא בועט. עדיפה פעם אחת, ובפעם השנייה אודל ממשיך החוצה. זובס, ועכשיו אבוחצירא, אודל מצד שמאל, שכטר מימין, הנה אודל מגיע להזדמנות שלו, אודל ברגל שמאל, הישר ליציע, ואין שם אף אחד. מי ייקח את הכדור בחזרה? ויוהן אודל עם החמצה ענקית. הכדור של רלי, לרלי יש בעיטה, אבל הוא יקפיץ, לא, הוא יבעט החוצה. בוזגלו מהיר, ובואו נראה עד כמה. קליימן יגיע לפניו, וקליימן מסתבך, בוזגלו חוטף, ובוזגלו מבקיע! איזה שער אומלל שחוטף כאן בוריס קליימן. שוויון 1, בני יהודה חוזרת מטעות איומה של שוער בית"ר ירושלים, ואלמוג בוזגלו מבקיע את השוויון. ביצע את זה עם פתיחת המחצית, ויעקב אסייג בהחלט מרוצה מהשוויון הזה. גם אתה הקשבת, אני מבין, יפה מאוד. מרשיץ' בועט אל השער, קליימן הפעם לוקח. הכדור הזה יהיה כדור של בני יהודה. הנה הכדור, הקרן עולה, והנגיחה פנימה! יובנוביץ', בני יהודה מהפך בטדי, בני יהודה עושה מהפך בטדי בתוך 7 דקות במחצית השנייה. יעקב אסייג מוחא כפיים לעצמו, מוחא כפיים ליובנוביץ', מוחא כפיים לשחקנים כולם. ומה אני אגיד לך, בן שמעון בהלם, האמת גם אני. שני שליש של משחק לא רע בכלל מאחורינו. שכטר, מי זוכר בכלל שהוא הוביל 1-0? קלאודימיר, לידור כהן יכול לבעוט, וכהן עושה את זה, והכדור בידיים של זובס. מעביר את זה ללידור כהן, וכהן מקפיץ, וכהן כמעט כובש. לידור כהן מתקרב. ועכשיו תורג'מן נשלח, ותורג'מן מצליח להגיע לכדור, ונכנס לתוך הרחבה. תורג'מן לא עובר את קליימן. לא מספיק מרוכז. אולי עכשיו, הנה הבעיטה! זובס לוקח, אבל מי שמגיע להזדמנויות בדקות האלה זה האיש הזה, ורד. אתה רואה אייבינדר התאושש מהר מאוד. והנה ההזדמנות. 5 בית"רים שם, הכדור טוב אל אודל! מה עוד תבקש, אודל? קלאודימיר, הפעם כדור טוב. ועכשיו הפלש הזה אל ורד, ורד עוצר, וורד מבקיע! 2-2 בטדי! עידן ורד בהזדמנות הרביעית שלו ב10 הדקות האחרונות עושה מזה שוויון, וורד בהחלט האיש שנכנס לעניינים, והוא האיש של בית"ר. נכון. הנה יעלה כדור הקרן שננגח. קלטינס כל כך קרוב לאותה תוצאה של 2-2, משווה את המאזן של קריית שמונה עם 5 תוצאות תיקו, אבל אולי ורד, עדיפה מצוינת של זובס.
ועכשיו בני יהודה עם בוזגלו. בוזגלו יגיע לכדור הזה, ובוזגלו עובר, ובוזגלו עכשיו יחד עם עוד 3. האם בני יהודה תעשה את זה? עדיין אלמוג בוזגלו משאיר את הכדור, זה יכול להיות 3-2, וזה בחוץ. קליימן עם עדיפה ענקית, איזו הזדמנות, ובוריס קליימן מחזיר לרן בן שמעון את מה שלקח קודם. וזהו זה. 2-2 בין בית"ר ירושלים לבני יהודה. בית"ר הייתה טובה יותר בתחילת המשחק ולקראת סופו, אבל בני יהודה הייתה הקבוצה שהייתה יכולה לנצח כאן בדקה ה-94.